הנשיא. מפסגות הגליל ועד גדות ים סוף, ערים, עמקים, אגמים, גבעות ושפלת החוף, זהו נוף המולדת. שלווה הארץ ובוטחת עם תום החומש הראשון לעצמאות ישראל. מאז יום ה' באייר תו שינחת, בו הוכרז על מדינת ישראל, עמל האזרח וצופה אל העתיד. כיצד קם והיה הדבר, וחזון הדורות הפך למציאות? העצמאות, מי יגע וטרח על זאת? מי הקריב חייו ומי חירף את נפשו? מי מת למען נחיה אנחנו? מיטב הנוער הביא בדמו את הגאולה. את בנה יחידה, ולא בית אחד שמם ושקע ביגון. אלה היו חבלי הלידה של העצמאות, ומה רחקו הדברים, כבר הם נשמעים כאגדת קדומים. העצמאות נשאה פרי, יש שכר לקורבן ולמאמץ, ועליית יהודים מכל אפסי ארץ החלה לזרום. 750,000 עלו מאז. שארית הפליטה מארצות אירופה, ממזרח ומתימן, בני הגלויות העתיקות והעשוקות ביותר. והנה אדמת המולדת הנכספת, אשר בדבקות הם נצמדים אליה. בחב בתמוז, תו שניות, ביום הזיכרון למות חוזה מדינת ישראל, החליטה הכנסת על חוק השבות, המזכה כל יהודי לעלות לארץ, ובין השבים גם הרצל. הוא מובא לקברות על מרומי ההר שבירושלים הבירה. חזונו של הרצל מתגשם. כחברה במשפחת העמים מתקבלת מדינת ישראל בעצרת האומות המאוחדות. רבים חשים לברך את נשיא המדינה, את שר החוץ. We enter this assembly which represents the collective statesmanship of the world in a spirit of humility, anxious for guidance and enlightenment. We hope that our ability to learn may be enhanced by the ancient teachings and age-old aspirations of the Jewish people. May it be recalled that on the most solemn day in the Jewish calendar, our people pray for the day when all the peoples of the earth shall unite in one fraternity to seek the salvation of mankind, and that it was the prophets of Israel who bequeathed to the world the vision of a time when nation shall not lift up a sword against nation, neither shall they learn war any more. Lo yissa goy el goy herev ולא ילמדו עוד מלחמה. קולנו
נשמע מעתה במקהלת הקולות העולמית. דגלנו מונף בין דגלי העמים, דרישותינו יהיה להן שומע, דעתנו משקל. עצמאיים אנחנו. עצמאיים ושווים. מדינות העולם מכירות בנו. נציגיהן מגיעים אל הנשיא הראשון, דוקטור חיים ויצמן, זיכרונו לברכה, והצעות בפיהם למגע אמית, לקשרים, להסכמים. מקרב אחינו מקימים אנו עלינו נשיא. הוא הנשיא עומד בראש העם. הוא סמל העצמאות. העם זכה בחירות. האם סולקו בכך המכשולים? לא ולא. נסתיימה מלחמת השחרור, אך נשארו ההריסות והחורבן. אדמת הארץ עדיין שוממה ברובה, הזנחת דורות מתנקמת. והאויב? האויב עדיין עורב על הגבול. קוואב חוצים את בירת המדינה, ומסתנניו חודרים לתוך יישובינו וזורעים שוד ורצח. עוד רחקה מאיתנו המנוחה, ושבי הגולה לא אחת עומדים בחוסר ישע, ואור שיניהם נמלטו מפני רותיהם, בעירום ובחוסר קול. אך כיצד יהפוך אבק האדם לעם? כיצד יישא ברכה לעצמו ולמדינתנו? אל האדמה, אל העמל והמאמץ. זאת התשובה. בעזרת העם בארץ ובתפוצות, נזרעו כפרים על פני כל הארץ, ומעברות הופכות ליישובי קבע. 400 יישובים, רבבות עובדי אדמה נוספו למדינה. שטח האדמה החקלאית במדינה הוכפל. החורש והקוצרים. בגליל, בעמקים נמצא אותם, ועתה גם אל הנגב הגיעו. מיליוני עצים ניטעו וניטעים. הם צומחים ועולים, צומחים ועולים, ואיתם קדימה, הבוקר, הלולנית, הרועה, בשדה, ובדיר, והדייגים.
אכן מפעל אדירים ורבים ההישגים, אך עוד רבה רבה השממה, כיצד נתגבר עליה? בית, זאת מילת הקסם לאומן האדמה, בהם הסיכוי להעין. השפע העודף שלהם בצפון נאגר והולך, ועוד מעט קט יוזרם דרומה, לנגב הצחיח. החולה המיובשת מוסיפה רבבות דונמים של אדמת עידית למדינה, לחקלאות. קרוב היום ובמקום הביצות יתנוססו כפרים פורחים. נאגרים המים, גם מי השיטפונות הזורמים על פני הקרקע אל הים, יד האדם משתלטת עליהם. בקעת בית נטופה הופכת לאגם, אוצר של מיליוני מטרים מים מעוקבים. כדוגמתו נבנים סחרים במקומות רבים. אגמים השתפסו בנוף. זאת המערכה על המים. קודחים, קודחים במאמץ ובעמל, בתקווה ובביטחון. במשך שנות העצמאות גדלה תוקת המים בישראל ב3. ובעקבות מאמץ ההתיישבות, מתפזרת האוכלוסייה על פני כל שטח הארץ. שיכונים חדשים נבנו ליד הערים הנטושות ובאזורים שרגל עברית לא דרכה בהם. 250 אלף יחידות דיור נוספו למדינה בכל קצותיה. גבר הביטחון ונפתחו אופקים. אך אופקים ומרחקים זקוקים לקשרי תחבורה. נסללו דרכים ונקשרו קשרים, וגולת הכותרת להם, הכביש לבדוק, הדרך אל אוצרות ים המלח. חלקה הדרך ונוצצת בין צלעי המגור. זה פרי המאמץ החלוצי הכביר. ובעקבות הכביש, מסילת ברזל. הנה היא נסללת אל הנגב, ליישובו והפרחתו, לקירובו אל לב המדינה ופיתוח אוצרותיו. לאילת, השער לים סוף. שערה בנגב, רוח המדבר היא הנלחמת על נפשה, כי נהדף והולך הישימון, כי נחשפים צפונותיו. מחנות עובדים נטושים במרחביו. גדול המאמץ ורב היגע, אך העמל נושא פרי. עמודי שלמה אלה, שומרי השממה, לא יעמדו בפניו. מכרות עתיקים נבדקים, מחצבים מתגלים, יד חרוצים מעמלה בהפקת החומרים שכבר נתגלו,
ובמיונם. הפוספטים במכתש. אוצרות הפוספטים מהמכתש מובלים לבית חרושת בצפון. כאן הם נהפכים לדשנים, לטיוב אדמת הארץ. כאן הם נהפכים לסופר פוספט. תעשיית ישראל גדלה. צריכת החשמל השנתית עלתה בחמש השנים פי ארבעה. מספר המועסקים בתעשייה גדל פי שניים וחצי. בעזרת המדינה ובהשקעת הון חוץ, חודש הציוד ושוכללה המלאכה. מלט, בו נבנים הבניינים והשיכונים. ומן המלט גם צינורות, קווי השקעה ליישובים חדשים. מכוניות מהוות ענף חשוב בייצור. והתעשייה החדשה והחשובה, תעשיית הצמיגים. טקסטיל. יהלומים. שעונים. תוצרת פרי הדר ויין ברכת ארצנו. אנו גוברים על הקשיים ומתקדמים ללא לאות לסיפוק תצרוכתנו הפנימית ולהעשרת יצואנו לכל ארצות תבל. דרך נמל חיפה, צפונה וימה, העצמאות פתחה את השער. הסכמי מסחר נחתמו על ידי שר החוץ עם מדינות העולם. ניתנה האפשרות לתעשייתנו וליצואנו, אך פיגורנו עדיין רב. עוד לא הגענו לעצמאות הכלכלית. ואף על פי כן, דרך הנמל אשר באילת, דרומה ומזרחה. עוד רבה המשימה. וגדל דור צעיר תקוות העתיד. חוק לימוד החובה חינם פתח לפניו את שערי בית הספר. פי שניים וחצי גדל מספר התלמידים בבתי הספר מאילת ועד דן. שוקדים הנער והנערה על לימודיהם. לומדים ועובדים. בית הספר ובית היוצר לאומה החדשה. כאן מתמזגות הגלויות ונסתמות תהומות העבר. גם הנוער המתבגר, ואף זה שנקרא לשרת את עמו בשירות הצבא, קובע עיתים לתורה ולהשתלמות מקצועית.
הכל יודעים כי לא קלה היא הדרך. יש להיכון לקראתה ברוח. בתי ספר חקלאים מכשירים את פני הארץ ובאי עליית הנוער להתיישבות. 35,000 עלו מיום קום המדינה על ידי מחלקת עליית הנוער של הסוכנות. הדרך. יש להיכון לקראתה ברוח וגם בגוף. מוכשרים ומאומנים בכל הדרוש. ביבשה. בים. ובאוויר. נסתיים החומש הראשון לעצמאות ישראל. וראש הממשלה מר דוד בן גוריון אומר: הגענו לעצמאות ממלכתית בזכות שלושה. בזכות רצונו של העם היהודי בכל הדורות להיגאל. בזכות המפעל החלוצי של שלושה דורות לחידוש המולדת. בזכות לוחמי קוממיות אשר מסרו נפשם על עצמאותנו וביטחוננו. בחמש שנים אלה עשתה המדינה גדולות בקליטת מאות אלפי עולים, בהעלאת עשרות אלפים על הקרקע, בהקמת מאות יישובים ומפעלי תעשייה חדשים, בהגברת כוחנו הצבאי בכמות ובאיכות, בהרחבת החינוך העממי והגבוה, בביצור המשטר הדמוקרטי בתרבות העברית, בגילוי מכרות פוספט נחושת וברזל בנגב. אבל לוט רבה וקשה הדרך לפנינו. במלוט חמש שנים לייסוד המדינה נקרא העם היהודי בכל התפוצות להיחלץ למאמצים נוספים של עלייה ובניין למען עצמאותה הכלכלית של מדינתנו. ראשית ביקוריו נישאת כבר בצדק.
זוועותינו. גורל ישראל בידי ישראל. ביטחון ומאמץ בידי עמלו, תבונתו ועוז רוחו.